מלון סופיה על שפת האגם המדהים הזה, אגם הכנרת. זהו מלון בוטיק שמשלב את העבר, את ההווה ואת העתיד. יש בחזית שלו מבנה ששימרנו אותו מהתקופה העות'מאנית. האורחים שמגיעים לפה מחפשים סיפור. המלון הזה מבחינה טכנולוגית הוא המתקדם ביותר בארץ. אנחנו בחרנו את מערכת אקו-סטרקצ'ר הוטלס של שניידר אלקטריק מסיבה אחת פשוטה, כשמה כן היא מייצרת אקו-סיסטם ובקרה מרבית בכל המלון. המערכת הזאת יודעת להתממשק בקלות לכל מערכת מלונאית מוכרת. האורח מהרגע שעושה צ'ק אין, הבקר, מדליק בתוך החדר תאורת וולקן. עם טמפרטורה מאוד נוחה, עם מוזיקת רקע, האורח יודע מה להדליק באמצעות אותם אייקונים ששניידר סיפקה לנו. וחוויית האורח היא יוצאת מן הכלל. יש כאן משהו שהוא באמת ייחודי מאוד למדינת ישראל, היהודים. מקישים בצ'ק אין שמדובר בלקוח שומר שבת, המערכת יודעת לעבוד לבד. יש לנו מערכת BMS משוכללת שבעצם מתפעלת את כל המערכות במלון, שאנחנו מסוגלים לקבל אינפוטים שמשמעותם כסף. עד היום אנחנו רואים שיש חיסרון של 10% בצריכת האנרגיה ובערך 10% בכוח האדם בתחום תפעול המערכות והרזקה. אקו-סטרקצ'ר פור הוטלס מאפשר לך מעורבות של יותר מאינטגרטור אחד. המערכת הזאת יודעת לתת לנו גמישות. אותי שכנעת, ראול. הגענו בעצם למערכת המושלמת שאותה רצינו מלכתחילה. זאת אומרת, הקהל או האורח שמגיע, הוא רואה מצד אחד את ההיסטוריה ומצד שני חדשנות טכנולוגית. זה בעצם טכנולוגיה מלונאית שמובילה אותנו למאה ה-21.